אלי וסנופי היו זוג מהשמיים. סנופי היה כלב שאהב את החיים וידע לחיות כמו שצריך. למעשה מאז עזית הכלבה הצנחנית לא היה כלב מורעל כמוהו על הצבא. הוא אומר פה הוא קופץ מהאמר, אבל הוא בלבנון ופה ב... לא יודע אם הוא תרצלם זה, אבל כאילו... פה בשכם, פה הר עיבל, פה בקסבה. כשהשתחרר מהצבא יצא סנופי לטיול הגדול של החיים. פה בקסבה דה ברזיל עשיתי לו יום הולדת, ופה בקפטון, פה בדיוניסבורג, פה ב... פרטוריה ופה בגרמניה. הכלבלב החמוד הזה החתים את הדרכון שלו מסביב לעולם ונתן משמעות חדשה לביטוי חיי כלב. ופה באילטון, שאלי אורחם לתרבון. פה בפורים, מזמן, יש לי מה לקרוא שפורים. יום בהיר אחד בגיל 15, סנופי הלך לעולמו. או שלא? הנה הבבא. היה נושם, ופתאום אחרי שעה אני רואה הבטריה נגמרה כאילו, ואני לא סס. אלי החליט לתת לחבר הכי טוב שלו חיי נצח והעביר אותו לשלומו פרדס, האיש שנחשב כיום לאחד מהמפחלצים המבוקשים בשוק. הפלוס בבעלי חיים האלה שהם לא אוכלים, לא שותים ולא עושים את הצרכים שלהם בבית. תנין, יש פה תרנגולת. זה מת באחד הקרקסים בארץ, בבון, פינגווינים. היום זה התחיל להיות טרנד, ומגיע לי אליי בשנה חתול, כלב, טוקי, אוגר, כל בעלי חיים, כולל נחשים גם, שבן אדם אומר, אני רוצה שאתה זה. בא לי איזה בחור אחד, דג נורא יפה, שמת לו באקווריום, בגלל שאני אעשה אותו. אני מסביר להם, תשמעו, אני אעשה לכם אותו אחד לאחד. לקום לתחייה, אני לא יכול להקים אותו. יש לי כלב שעכשיו בגמר עבודה, חתול גמור, יש לי עוד כלב, יש לי כמה דברים. גמור פעמיים. כן, גמור מהמוות וגמור אצלי. כן. היום סנופי חי ולא נושם, בחדר משלו, לצד מזכרות מהטיולים ומהשירות הצבאי, אבל הכי חשוב, ליד האיש שנשאר נאמן לו, גם אחרי מותו. הבית הזה הממוקם באזור השרון הוא בית מעוצב ומוקפד, יש בו ריהוט מודרני מעץ מלא וגמל. או יותר נכון, חצי גמל. אמינו סמור, רק החול לבחור. אנשים בשוק. אנשים, הרבה הולכים לחפש באמת החצי השני, בעיקר ילדים. יש אנשים שמזועזעים, שחושבים שזה נורא והיום, ויש אנשים שמאוד אוהבים את זה. אף אחד לא אדיש. יש משהו, אני חושבת, מאוד נכון בגמל הזה פה, בגודל שלו, על הקיר הגדול הזה, משהו שעושה את החדר המוקפד הזה לקצת פחות רציני. יש לו שם? לא, אין לו שם. אבל אני מאוד אוהבת אותו, ואני לא יכולה כבר לראות את הסלון הזה, את החדר הזה, בלי הגמל. האור של הגמל הזה נרכש ממשחטת גמלים בשואפת, שם עשו ממנו נקניק. אגב, אם נדלקתם על הרעיון, רק תיקחו בחשבון שמחירו של חצי גמל לאחר עבודת הפחלוץ עומד על עשרות אלפי דולרים. להיכנס ולראות דבר כזה זה כמו בליינד דייט, אתה לא יודע מה. אבל בהתחלה, ואז פתאום, ודווקא זה נחמד, אתה יודע מה? זה בעצם לא כך נורא, אפשר לטף את זה. זה לא בדיוק חי, זה לא בדיוק מת. יש פה זה, הצופה עומד ויש לו, הוא מרגיש, הוא בוחן את עצמו תוך כדי שהוא מגיב לעבודה הזאת. אז זה חי, זה מת, זה מגעיל, זה לא מגעיל, לגעת בזה, לא לגעת בזה. שי, איפה אנחנו נמצאים? מה זה המקום הזה? אנחנו נמצאים בחדר האורות של אוספי הטבע הלאומיים באוניברסיטת תל אביב. זה המוזיאון לטבע שלנו, אם תרצה. מה זה? זה בבונה מדריאס, פרט צעיר. ומה זה? זה תנין. צריך שיהיה בבית. סיבוב קצר במרתפי הגן הזואולוגי של אוניברסיטת תל אביב
הוביל אותנו לחדר המלא באורות ופוחלצים של חיות. כל החיות כאן נשמרות לאחר מותן לצורכי מחקר. יש כאן ג'ירפות, שואלים, זברות ואפילו נמרים מקום המדינה. אז שי, פה יש לנו נמרה סלבריטי. בין הנמרים זה פחות או יותר הכי סלבריטי שאפשר להגיע. היא נורתה על ידי חיילים, אם אני זוכר נכון. למה? זה חייל פשוט פחד שהולכת להתנפל עליו וירה בה. דובים יש פה? דובים יש כאן. בוא נראה. זה דוב חומסורי. זה פרט מאוד גדול של דוב חומסורי. אוקיי, דוב חומסורי יוצא החוצה. דוב שתת המין הזה היה בארץ עד תחילת המאה ה-20. למעשה יש לנו אור של אחד מהפרטים האחרונים שנלכדו בחרמון. הוא נראה כל כך שלב. בינתיים עד היום הוא לא התעורר. זו הצופית שכמעט נהייתה הציפור הלאומית. עד שמישהו נזכר שקוראים לה באנגלית פלסטיין סנברד. וזה נגמרה הקריירה הלאומית שלה. הציפור הלאומית עברה להיות הדוכיפת. אז זה המגזין שאתה אוהב לקרוא בו. נכון. יש מגזינים רציניים, יש לנו. זה מגזינים של מפחלצים? כן, נכון. יש כמה. המפחלץ הראשי בגן הזואולוגי של אוניברסיטת תל אביב זכה לפני 3 חודשים במקום השלישי בתחרות פיחלות שהתקיימה באיטליה. את הפרס קיבל על עבודת הפיחלות שעשה לציפור הזו, הפרפוריה. מה שהרחיק אותו מהמקום הראשון היה מבנה הרגליים של הציפור. השופטים חשבו שיש מקום לשיפור. בארץ פועלים מפחלצים בודדים בלבד, אבל בעולם התחום נפוץ וכמובן רווחי יותר. משלמים $50,000 לטיול ציד מאורגן כדי להרוק אותו ולעשות מזה פוחלץ. אנטילופה? מה שבא לך. טיגריס. טיגריס? כן. קרוקודיל? קרוקודיל אין שום בעיה, זה מגדלים קרוקודילים. בינתיים בבית המרווח בשרון החל משבר סביב פוחלץ חצי הגמל. תראה את זה, זה היה ככה? לא, הגמל חולה. יש לו מחלה, אנחנו נטפל בזה. אפשר שחזיר את זה לבד. המנוח, מסיבה שאיננה ברורה, החל לאבד שיער. בעלי הבית המודאגים החליטו לעשות מעשה והזעיקו את המומחה. יש אפשרות, בעצם כמו ש... לעשות הלוואה וחיסכון. יובל, הוא נראה 10. אתה יכול להסביר את האהבה של אנשים לפוחלצים? לא. איך זה שאתה לא מבין את זה? אני לא מבין את זה. פחלוץ טוב יכול להחזיק מאות שנים, והמפחלצים הטובים חייבים להיות מומחים באנטומיה, ביטור, פיסול, ציור ועיבוד אורות. העבודה הזו יכולה לגרום לרובנו לזוז בחוסר נוחות בכיסא, אבל אחרים מוצאים בפחלוץ דרך להתמודדות עם אובדן, תחביב אספני שלעיתים יכול להיות שנוי במחלוקת, מחקר אקדמי ואפילו אומנות. יש פה עוד פחלצים חוץ מהגמל? לא, יש חתול שהוא אמיתי. הוא עוד יהיה פוחלץ. רק כשהוא ימות הוא יהיה פוחלץ.